הגג, פחות מאזור ה-20 מטר. מורות קיבלתי, אנחנו נעבור למטרה הבאה. יש עכשיו אנשים שמאמיסים איזה רכב בתוך המאה מטר. בתוך המאה מטר יש די הרבה אנשים. כן, הנה, אז כאן יש בן אדם שמסתובב בחצר. קיבלתי, לא נשרף את המטרה הזאת. ארבעה מבוגרים. חמישה. בסדר, זו מטרה שהיא מאוד מאוד רגישה, גם ילדים וגם הרבה אנשים שעד עתה יצאו. כרגע אנחנו לא נתקוף את זה כנראה, ו... תודה, לא יהיה פה תקיפה.